אמן, ויבואו אלימו בשום שתיים עשרה נוס מים ושבעים תמורים. ויחן שום על המוים ויסעו מאלים ויבואו כל הדס בין ישראל אל מדבר סין אשר בין אלים ובין סינוי בחמישו סור יום לחודש השני על ויאמרו עליהם בני ישראל מי יתן מוסנו ביד המוינוי בארץ מצרים בשבטנו על ציר הבוסור ואוכלנו לחם לא שובע כי הוצי סמו יסענו אל המדבור הזה לאומי ייסס כל הכל הזה בורוב. ויאמר עמינו אל משה, הנני מטיר לוחם לחם מן השמועים. וירצו הועם ולוקטו דבר יום ביומו. למען אנסינו, הילך בשורו שיא אם לא. והויו ביום השישי והכינו עץ אש אשר יביאו. והויו משנה על אשר ילקטו יום יום. Va yom Aaron el kol b'nei Yisroel, e rève vidatem ki Amoynoy oio ti esre meyeret mi troim. Uvoker, uri se meske voda moin oio, bechom oest mo, ki salin nou oleinu, Va yom moche בסס המינוי, לוחם בו ערב עושר לאכול, ולחם בבוקר לסבוע בשמו המוינוי אסתלו נוסיכם אשר אתם מלינים עולוב, ונחנו מו לא עולנו אסטלו נוסיכם כי על המוינוי ויאמר משה אל אהרון אמור, אל כל הדס בני ישראל, קירבו לפני המינוי, כי שומע אסתלו נוסיכם, ויהי כדבר אהרון אל כל הדז בני ישראל, ויפנו אל המדבור, והנה כבוד המוינוי, נראו בעונון.